אמא שלי? הלו. מזל טוב, ממי. תודה, אופקה, תודה. מזל טוב, נשמה שלי. תודה, אופקה. חשבת שאני אשכח את היום הולדת שלך? כמעט. לא, מה פתאום, כמו כל שנה, ממי, את יודעת שאני הכי מפתיע אותך בעולם. אז איך אני אגיד לך את זה? חכי לי בשדה בשעה 12, את לא צריכה להביא כלום, הבאתי הכל. כן. לא מאמינה לך. הבאתי הכל, ממי, רק תתלבשי חם, ובשעה 12. לא לאחר, ממי. כל הזמן קולע, כל הכבוד. לא לאחר, ממי, בשעה 12, יאללה נשמה. אני אוהב אותך, ממי, מזל טוב, ביי. ביי, אהוב, אני מתרגנת. ביי, חיים. לוקח לי אחר הצהריים חיובי, נוסע לנמל. הלו, ממי? ממי, נו, איפה את? פה, בשדה. איפה בשדה? גם אני בשדה, איפה? מה זאת אומרת איפה? בנתב"ג. מה? לא, די, נו, את עובדת עליי. בחייאת שירה, נסעת לנתב"ג. מה נתב"ג? מה אהבת על עצמך? אני פה בשדה ליד הבית שאת אוהבת. מה? כן, ארגנתי לנו פה איזו ישיבה ככה, קצת מזטים, עניינים, בורקסים. יאללה, ממי, תבואי, מתקרר כפרה, מתקרר. סע לי לנתב"ג. את רצינית, אה? יאללה, תבואי, ממי, תבואי. ביי, חמישי, ביי. אל תלכי לבדך. איזה ילדה. נסע לי לנתב"ג. אין דברים כאלה. הוא ימכור לך מרחב, השדה המוזר.